שלום, לשון הרע לתועלת, צני שביעי ואחרון, נזק. אסור לספר דברים שיגרמו לאותו אדם נזק יותר גדול ממה שמגיע לו על פי דין. זה הגיוני. אנחנו מספרים לשון הרע עליו כדי להציל אדם א' מנזק, מספרים על אדם ב', אבל לדי זה גורמים לאדם ב' נזק יותר ממה שמגיע לו. כמובן, אדם אינו יודע את כל ההלכות, מה העונש המגיע לו, ולפעמים קשה למנוע, אז צריך לשקול בכל מקרה לגופו. סיכום 7 התנאים. א', יודעים את הדברים ממקור ראשון ולא שמוע. ב', שיפוט שנבחנו היטב כל הנסיבות והמעמד ההלכתי שלהם הוא כפי שאומרים. 3. הוכיח תוכיח לנסות לתקן בדרך זו. 4. דיוק, לא להגזים, לא להוסיף פרטים לא נכונים. 5. כוונה טהורה שעושים לשם שמיים ולא מתינה אליו. 6. מוצא אחרון שאין שום פתרון אחר. נזק שלא נגרם נזק יותר ממה שמגיע לו על פי דין. חזק ונתחזק בשמירת הלשון.